כפיים. איזה? הנה, הנה, הנה. הנה, מצלם, אני מצלם. כפיים, כפיים, ליבוש, כפיים. ליבוש. ליבוש. כפיים, בבא. כפיים, בובה. רק יהודה אוהב כזה, נשמע לו טוב טוב. כפיים, בובה, כפיים. כן. כן. כפיים, כפיים, כפיים. לא, לא, כפיים, סבא רוצה כפיים. לא, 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 את תיפלי מהספה. לא, יודעת לחוד. כפיים, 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 כפיים. זה בובה? כפיים? מה את הופכת את כל הספה? רוצה לראות אם זה איכותי מאיקאה. כפיים, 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 כפיים. כן, כפיים, כפיים, בובה. כפיים. כפיים. ליבוש כפיים. ליבוש כפיים. כפיים ליבוש. אני לא אוהבת את זה שזה מסודר. היי. כן. כפיים, כפיים ליבוש, כפיים. ליבוש כפיים. ליבושקה, כפיים, בבא, כפיים. בסוף מה בשביל בגדים של שיר?